שלום לכם, היום נביא בפניכם חשיפה מחדר התחקירים של הקול היהודי על תוכניתו האסטרטגית של מנסור עבאס. נחשוף את המטרות האמיתיות לשמן הגיע לפוליטיקה הישראלית ואת המסמך המכונן של התנועה האסלאמית שעבאס מתאמץ מאוד שהאוזן הישראלית לא תשמע על קיומו. בשנתיים האחרונות מנסור עבאס מציג את עצמו כמי שהדאגה היחידה שלו היא הצרכים האזרחיים של החברה הערבית בישראל. חשמל ומים, השתלבות בחברה הישראלית, הוא מצטייר כמי שעובר סוג של ישראליזציה. אני מנסור עבאס, מושיט יד בשמי ובשם חבריי והציבור הערבי שבחר בנו כדי לייצר הזדמנות לחיים משותפים. בדרך זו הצליח עבאס להוליך שולל את הציבור בישראל, כולל אנשי ימין מובהקים שרק בעקבות חשיפות של הקול היהודי ואחרים חזרו מהתמיכה בו. המסמך שאנחנו מביאים כאן היום מגלה את השיטה. מדובר באמנת התנועה האסלאמית, תורה סדורה בת 73 עמודים, הפורסת את משנתו הקיצונית והמתוחכמת של מנסור עבאס. אחד הדברים המעניינים הוא העובדה שעבאס מכחיש ומסתיר בשנים האחרונות את האמנה ומנסה להרפל את קיומה. כך הוא ענה לעיתונאי טל שניידר כשזו ניסתה לאמת אותו עם מידע חלקי הנוגע לאמנה. יש פער באמת, אנחנו שומעים אותך, ואתה, השיח שלך וההופעות שלך באמת מאוד מאוד מתונות, אבל מי שקורא את הנייר, את הצ'רטר, לא, אז הנייר, מתרשם... אז בוא נפתור את הבעיה של הנייר. סקרנים. לא, אין נייר כרגע רשמי, מפורסם, מאושר שקוראים לו האמנה של התנועה האסלאמית. כאשר התחלנו לכתוב אותו, אני גם לא הייתי בכנסת בכלל, ואפילו לא חשבתי להתמודד לכנסת. ואז כאשר התחלנו את התהליך הזה, הצעתי לחברים, בוא נפסיק לרגע, בוא ניתן לתהליך הזה למצות את עצמו, ולכן אין צ'רטר. עבאס מכחיש את קיום האמנה ואישורה כמסמך רשמי שמחייב את רע"מ, ומנסה לטשטש את הקשר בין העבודה על כתיבת האמנה לפעילותו בכנסת. אנחנו נפריך את השקרים של עבאס ונסביר מדוע כל כך חשוב לו לשקר בנושא הזה. כאן אפשר לראות את אמנת התנועה האסלאמית הרשמית שאושרה על ידי הוועידה הכללית ה-20 של התנועה האסלאמית בספטמבר 2018. באותו מעמד נבחר עבאס ליושב ראש רע"מ, ולא בכדי, עבאס הוא זה שהוביל את גיבוש האמנה שהיא למעשה התשתית והבסיס לכל הפעולות שלו ושל רע"מ כיום, כניסה לקואליציה, העברת המיליארדים לחברה הערבית והשיח האזרחי דרכו מקדם את דרישותיו. שימו לב לדברים שאומר עבאס בנאום שנתן באותה אספה בה אושרה האמנה ובה הוא כאמור נבחר ליושב ראש רע"מ ומתחיל את מסעו הפוליטי. ולדלק, אחד האשיע האמור הלתי יעני שחסיין חפפת עני פיל אקדם עלה יעני التصدي للعمل السياسي ان هنالك ميثاق للحركه الاسلاميه انا شخصيا يعني بتوفيق الله سبحانه وتعالى وربنا ان ييسر الامور سيكون طبعا الميثاق حاضر دائما في خطابي في كل مكان انا اعد قراءه الميثاق العام للحركه الاسلاميه وانا اكرر الحديث عنه لانه هو المرجعيه لمعسه بالدواري ما اله هو سترت كل ما شامر لتال شنايدر. מדובר באמנה מבוססת שהוא בעצמו הוביל עד לאישורה וסיומה. הפעילות הפוליטית של עבאס היא המשך ישיר של התוכנית האסטרטגית שמתווה האמנה. והדברים האלה מאושרים שוב גם לאחרונה על ידי האיש החזק ברע"מ, אברהים חיג'אזי. في القضايا الكبرى والقضايا الوطنية والعقائدية مش إبراهيم مش منصور. سيد الموقف هو ميثاق الحركة الإسلامية. وميثاق الحركة الإسلامية الذي صدر عن هيئاتها واضح. אז מה באמת יש באותה אמנה שכל כך קריטית למנסור עבאס? 73 עמודים בהם מפרט עבאס את היחס לציונות, אותה הוא מגדיר כפרויקט גזעני. מדינת ישראל היא תולדה של הפרויקט הציוני הגזעני הכובש ושל הקולוניאליזם הבריטי והמערבי העושק. הוא מתייחס גם למטרות, מדינה פלסטינית בירושלים, זכות השיבה והחזרת מיליוני הערבים שברחו במלחמת השחרור. הסירו את ידיכם מהעם הפלסטיני שלנו, כדי שיקים את מדינתו החופשייה והעצמאית לצד ישראל וישובו המגורשים, הפליטים והקורים אל מולדתם, מכריזה האמנה. כך גם מתנגדת האמנה של עבאס לנורמליזציה עם ישראל ולשירות בצהל. אסור להתיידד איתה ולהיטמע בתוך המחשבה הציונית הגזענית והכובשת שלה, לא על ידי שירות במנגנוני הצבא והביטחון שלה,
שבאמצעותה היא נלחמת בעם שלנו ובאומה שלנו. והדובדבן שבקצפת, האמנה מסבירה מה עושה רע"מ בכנסת ובממשלה, מאבק בציונות מתוך עמדות ההשפעה הישראליות עצמן. השותפות הפוליטית שלנו בכל הרמות שלה אינה אלא כדי להגן על הזכויות והאינטרסים של החברה הערבית הפלסטינית ולהתעמת עם תוכניות הפרויקט הציוני בלב מוסדות המדינה. אבס מגדיר אסטרטגיה למימוש היעדים שמופיעים באמנה, המועטנה. זו הדרך שבה לדעתו יצליחו הערבים אזרחי ישראל להכריע את המלחמה מול ישראל ולהביא להקמת מדינה פלסטינית ומימוש זכות השיבה. التحدي امامنا كيف نستطيع ان نفكك هذا الفكر الصهيوني احنا نعتقد الان انه الاداه الموجوده بين ايدينا الاداه الواقعيه دعنا من الشعارات التي لا تسمن ولا تغني من جوع الاداه التي بين ايدينا هي اداه المواطنه اذا احسننا استخدام هذه الاداه يمكن ان ننفذ منها الى كل المساحات التي نتحدث عنها لفي امانه مش هوبيلوا لجيبوش الاستراتيجيه ذو هيو مسدي التنوعه الاسلاميه عبد الله نمر درويش יחד עם הנהגת חמאס בעזה וביוש בשנות ה-80 המאוחרות. אז החליטו כי הערבים בתוך ישראל צריכים להגיע למטרות המשותפות בדרך שונה שלא תוביל אותם לבתי הכלא. המועטנה, הדרישות האזרחיות, הם שישפיעו ויכריעו את המערכה בישראל ובציונות לפי אבס, יותר מכלים אחרים כמו טרור, מאבק מזוין ומאבק בינלאומי. מכלול הדברים מלמד על כך שאבס ורע"מ פועלים מתוך אסטרטגיה ומשנה סדורה לאותן המטרות הסופיות של חמאס. אלא שבאופן מבריק ומתאים לתפיסת העולם של האחים המוסלמים, אבס משתמש בהטעיה, שיח שונה בין עברית וערבית, ולא אכפת לו לשקר במצח נחושה. העיקר שתוכניותיו להשגת זכויות לאומיות לערבים ופירוק הפרויקט הציוני יתממשו. עד עכשיו, די בהצלחה.